שהנגש שלנו מחזירים? אתה מכיר אותי, אני אומר אמת גם כשהיא לא פופולרית, ואני כן, אמרתי למשפחות חטופים, מי שמסתכל לכם בעיניים ומתחייב להחזיר את כולם בחיים, לא אומר אמת, אין דרך. יש דרך להתאמץ מאוד, להשתדל מאוד על פי צו מצפוני ושיפוטי המקצועי, ואגב, חד משמעית, כל מי שטוען שאפשר מחר בבוקר בסקל להחזיר את כולם, לא אומר אמת. לא, אבל אתה אומר יותר מזה בצל הסמכות. איך היחידה להחזיר את החטופים? ברור, בלחץ צבאי. היא להמשיך ולקטוש את חמאס. ואגב, תסלח לי, אני אגיד אולי מילה קצת קשה. אין דבר שפוגע היום ומרחיק יותר את הסיכוי להחזיר את החטופים הביתה בשלום, מהמחאות והקמפיינים האלה שמעלים את המחיר. סינואר יושב היום בבונקר, צופה באולפני הטלוויזיה, ורק מחכה שם. הוא מכן בכיס החברה הישראלית. אתה בא למשפחות, אומר להם, אל תמחו, אל תדרשו, אל תהפכו את העולם. משפחות שהמדינה הפקירה אותם. פעמיים, פעם אחת בשבעה באוקטובר, ומאז השבעה באוקטובר הם מורגשים מופקרים. קודם כל, המדינה הפקירה חלק גדול מאזרחיה, לצערנו, אגב, לא בכוונה, גם על זה צריך מאוד מאוד להיזהר. אתה בעד חסימת המסעיות בכרם שלום? אסור להכניס את הסיוע לאונרה, מכיוון שאונרה זה חמאס, והנה, סוף סוף ארצות הברית... אתה בעד חסימת המסעיות בכרם שלום? שר האוצר סמוטריץ', אתה בעד ההפגנה הזאת? אני בעד שכדי לעמוד בדין הבינלאומי, וכדי לשמר לעצמנו את אורך הנשימה הבינלאומי, אנחנו נכניס סיוע מוניטרי לעזה, ונחלק אותו בעצמנו. ואני מטריע על זה בקבינט, בכתב ובעל פה, שלושה חודשים. איך בעצמנו מה יעמוד חייל צהל עם סקיות קמח? חברים, תקשיבו טוב, אתם יכולים לצחוק עד מחר בבוקר. לא, אבל איך? תכף, זה בעיה ביטחונית. הנה, תשמעו, אבל זאת בעיה ביטחונית. יהיה ממשל צבאי ישראלי בעזה. מכיוון שמוסכם על כולנו שאנחנו צריכים להישאר בעזה ולשלוט שם צבאית, ולא לשלוט שם צבאית, אם לא לשלוט אזרחית.